ולא בקברים ולא בניסים, אצלי התריסים מוקפים. אני לא מאמין בבריתות ולא בקיצור פינים, יום כיפור לא אומר לי כלום. אני לא יודע להתפלל, תמיד כשאני מנסה משהו כזה אני מרגיש מטומטם. אני שוכב באמבטיה, עוצם עיניים, המים החמים מקים לי בראש, מתחיל למלמל רחמים, ואז אני קולט שאני מדבר לעצמי ומרגיש עוד יותר דביל, כל כך מאכזר. אפילו השמפו נגד קסקסים שלי לוהק לי, אני כל כך מקנה בכם, חופשי הכיפות, עטופי הכפיות, עטופי הטליתות, מצטלבי הצלבים, הפרות הקדושות, הגלימות, היהלומים הנוצצים, הלולבים הגדועים, הפדיונות, הפגיונות, המשתתפים הסדרתיים, מנשקי המזוזות, מתאבדים עם חזון של חומר נפץ ומסמרים. כל הגלילים האלה שלובשים בלבן עם החיוך המפויה שלהם, הרוח על הפנים, מונדי החוטים האדומים, מקבצי הגבעות, מים קדושים באלופי זוזים, עלומי הקוראן המתרסקים על המגדלים, המתקשרים עם הבננות והחתולים, המעלים באוב, המתגלגלים הסדרתיים, הקוראים בבונזו ובחלב עמיד, המתבודדים ביערות מעלי האהובות, כל אלה שעושים אותי קטן ונחה. אני שוכב על הספה הצהובה בסלון של הבית שלי, שספוגה במי פנקים מאופשים וקישת מרק עתיק, צופה בחושך שבין התריסים. חג עכשיו, אני מפחד לצאת החוצה, אני מפנטז על אלכוהול, חשיש, גרס, אירואין מזוקק, קלונקס בחפיסות גדולות, בגט ענק עם חומוס, מילקי מרובה קצפת, כסף גדול, משהו להישען עליו, משהו שיחזיק אותי יציב, שיחמם לי את הלב, שיגרש את הסלע בחזה, רק לעוד כמה שעות עד שילך לישון. אבינו מלכנו, איפה יש כאלו בחור שילטפו לי את הגן, שילשקו לי רטוב בחזה, שמעון שיעלה שחר ויעיר את המני, טלפונים מעוררים שיקול של ציפורים, סיגריות לאיש חדש, טלוויזיה לעברים, שמת עולם, דממה של סוף.